למה ילדים צריכים לגדול למציאות שכזה? שירוק וכחול זה צבעים של בנים, וברוד וסגול של בנות. מה אנחנו, העם הנשי יפה, שככה מתייגים אותנו? אם לא תהיה יפה, לא תצליחי בחיים. לפעמים יוצא לי לצעוק, ופתאום מעירים לי בקטנה, תהי נשית ושקטה. למה? היא תגדל להיות קרת בית, נכון? כי היא יפה, מקסימה ושקטה. מדוע העולם בשביל נשים הוא מקום כל כך לא נוח? ערכם של אנשים חקוק בדברים השטחיים, אלה שלא יוכלו לשנות או אלה שיכפו על עצמם לסנוע ולתקן. בנים, אתם החזקים, החכמים, השולטים. בנות, אתן היפות, המקסימות, השקטות. תראו את הילדה שם, מנסה להשתלב עם שאר הבנים. נחמד, לא? אני יכולה להיות חזקה, עצבנית ורגישה, באותו אופן שגבר יכול להיות. אני אישה ואני חזקה. אני אישה ואני נחושה. אני אישה. מה זה לא יכולה? בסוף המאה ה-19. אתם רוצים להצביע בבחירות, או אפילו להשתתף בתחרות ספורט. אז זהו שאין בעיה, אלא אם כן אתם במקרה אישה. הידעתם שהפעם הראשונה שנשים קיבלו זכות בחירה הייתה רק ב-1893 בניו זילנד? בארצות הברית זה קרה רק ב-1920, ובערב הסעודית זה קרה סוף סוף לפני 7 שנים ב-2015. אבל עד אגב, לפני 4 שנים, אנשים בסעודיה קיבלו אפילו את הזכות לנהוג. מדהים! לפני כ-130 שנה, לנשים לא היו זכויות. הן לא יכלו להצביע, הן לא יכלו ללמוד, הן לא יכלו לעבוד. הן היו תמיד במקום השני. אחרי הכל, מאז התקדמנו, אנחנו חיים בשנת 2022. לנשים יש זכויות, הן לומדות וגם עובדות, אבל הן עדיין במקום השני. אחרי הכל, זה מתחיל בכך שבמרצה סבל כפרוטה, בנות רוצות קילומטר פחות מבנים, ועד לכך שבכנסת יש 35 נשים, ובתוך 120 חברי כנסת. גם בתעשיית ההייטק, הפערים עדיין גדולים. מחקר עדכני של חברת BCG, חברת ייעוץ בינלאומית, מראה שרק כשליש מבוגרי המשק ללמוד מדעי המחשב, הן נשים. גם בתחום הפיזיקה, המצב דומה. כמו כן, כמות הסטודנטיות בוגרות הפקולטה להנדסה בישראל עומדת על פחות משליש. הפערים מטורפים. אני רוצה לבקש מכל הנשים הנמצאות פה, הראו מה אתן שוות. אל תיתנו לאף גבר להקטין אתכן ולזלזל בכן, כי אתן רוצות, שוות וחד משמעית גם יכולות.